כן, למגידו. איך הגעתי לפה? רגע. פה זה צומת מגידו. יש פה מועצה אזורית מגידו, קיבוץ מגידו, תחנת דלק מגידו. וואו, כמה מגידו יש? הם לא יכולים להחליט על מגידו אחד? התשובה היא שם. תל מגידו. סוס טוב, סוס טוב. הרבה קרבות התחוללו פה. במאה ה-15 לפני הספירה, המלך תחותימס השלישי, מלך מצרים, כבש את המקום הזה מידי הכנענים. ואחר כך אחזיהו, מלך יהודה, נלחם פה ביהו, מלך ישראל. ויושיהו, מלך יהודה, מצא פה את מותו בקרב קשה מול פרעה נכו, מלך מצרים. כנראה הקרבות הרבים שהתחוללו פה הפכו את המקום הזה לסמל. על פי האמונה הנוצרית, הקרב המכריע בין הרוע המוחלט לטוב המוחלט באחרית הימים התרחש פה, במקום הזה. לכן הם קוראים לזה הר מגידו, או בעברית הר מגידו.